You don't expect these things in life. It sort of encapsulates probably the last 26 years come to this great club. באוקטובר 2013 קרה דבר בעיר מנצ'סטר. Well, it's a privilege and an honor to have a road named after me. בין הרחובות שמובילים לאולד טראפורד נחנך אחד חדש, אלכס פרגוסון ווי. והנה לכם אירוניה במיטבה, כי באותה תקופה פחות או יותר, מנצ'סטר יונייטד איבדה את הדרך. 4-0, מנצ'סטר סיטי! איזו השפלה! מה קורה למנצ'סטר יונייטד? פרידה יודע כל מי שעבר אחת עלולה להיות כואב. Brian loved me. לרוב רק צד אחד חווה שברון לב אמיתי, כשלעיתים אלה שני הצדדים שמתקשים להתמודד עם העזיבה. I still love you. No! אך ישנו עוד מקרה אחד, נדיר במונחים של פרידה, בו הקורבן האמיתי הוא בכלל צד שלישי, כזה שנקרא למשימה בלתי אפשרית, למלא את מקומו של ההוא שהלך. So Alex gave me a call. He says, I'm retiring. And I said, yeah, when? He was never retiring, was he? And he says next week. דייוויד מויס, כפי שהוא גאה לספר בכל הזדמנות, הפך בעל כורחו ליורש של האימפריה האדומה. And his next words were, and you're the next Manchester United manager. So I didn't get a chance to say yes or no. I don't think he's the right manager. He's Scottish. A bit disappointment. Good luck to him. He's going to need it. לפני 5 חודשים, כשרחוב אלכס פרגוסון עוד היה בתהליכי בנייה, הדיבור בסמטאות העיר היה בנוגע למינויו של הסקוטי החדש. Is Man United going to change David Moyes? Or is David Moyes eventually going to change Man United? He might still change him. הדעות סביב סיכוייו של מויס היו קיצוניות בערך כמו התוצאות של הקבוצה מהזמונה. רוני! בכלל עושה רושם שהמנג'ר החדש מנסה ליהנות מהנדוניה שקיבל בלי לשנות דבר. ולמרות שמדי פעם זה עובד, יותר מפעם נדמה שמנצ'סטר בלי פרגי היא בסך הכל עוד קבוצה. Manchester United, Manchester United. They know they picked the right man for the job. And Sir Alex was part of that process as well. And in good hands, David Moyes will do a good job. You're still behind him. Absolutely, 100%. מי כמו מנצ'סטר יונייטד יודעת שפרידה היא עניין טראומטי, ואולי בגלל זה עושים שם הכל כדי להימנע מעוד אחת. I'll definitely continue with the traditions of Manchester United. מויס בטוח שבדיוק מהסיבה הזאת הוא עתיד ללכת בדרכו של פרגי, אבל בקצב הזה הוא עלול לעבור בדרך הזו מוקדם מהצפוי הביתה. The road is long with a man. Sweet.